הקורונה. המגפה שהביאה לקריסתו של המשק הישראלי, אולי התירוץ הטוב ביותר שבגללו הפוליטיקאים יכלו להפר את כל ההבטחות שהמטירו עלינו במשך 3 מערכות בחירות ובמשך יותר משנה. ההסבר שקיבלנו הוא מאוד פשוט. מדינת ישראל נמצאת במשבר כלכלי אנוש, הגיע הזמן לשים את הפוליטיקה בצד, להניח את האגו בצד, ולכן הסיסמה הייתה להיכנס מתחת לאלונקה. אנחנו צריכים כרגע לייצר את מדינת ישראל עם ממשלת חירום לאומית. אני פונה לבני גנץ להיכנס מתחת לאלונקה. הממשלה הוקמה כממשלת חירום למשך חצי שנה. כך כתוב בהסכם הקואליציוני בין הליכוד לבין כחול לבן, לא מתעסקים בשום דבר אחר, רק בחקיקה שמטרתה להציל את המשק ממשבר הקורונה. מה שאינו קשור בקורונה יחכה לימים של אחרי הבידוד. כל יתר הנושאים, נושאי הליבה שמעסיקים את המערכת הפוליטית, הכל היה צריך להיות מונח בצד, להמתין ליום שאחרי הווירוס. התוכנית שהבאנו היום היא התוכנית הגדולה והרחבה שידעה הכלכלה הישראלית אי פעם. 70 מיליארד שקלים. מה לא הבטיחו לנו שהממשלה הזאת תעשה? תפתח את השמיים, את הקניונים, תחזיר את המובטלים למקומות העבודה שלהם, תיתן פיצוי לעצמאים. הכל הבטיחו לנו. הבטחות כמו חול, ואין מה לאכול. יש ממשלה בישראל. חודשיים להקמת הממשלה ומדינת ישראל הולכת לאחור. אבל מה עושים ביקום המקביל בגבעת רם? שם מתעסקים בעיקר בעצמם. מתחייב כראש הממשלה וכראש הממשלה החלופי לעתיד. כראש הממשלה לעתיד לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. שני ראשי הממשלה עסוקים בעיקר בלבצר את מעמדם. בחשבון הבנק שלהם, בהטבות המס, במעונות, אלה שמומצאים והקיימים. וגם בעיקר בקרבות אגו ביניהם. חזרנו כעת בקבינט הקורונה. התקבצנו כקבינט להחליט החלטות. הקימו קבינט קורונה. ובמה הוא מתעסק? השרים בעיקר עוסקים בכסתח, כל אחד בתחום שלו. ובמה כן עוסקת הממשלה? בשאלת הסיפוח. Today Israel takes a big step towards peace. האם זה בכלל רלוונטי עכשיו? כמה חודשים לפני בחירות, כשבכלל עוד לא ברור אם את טראמפ זה מעניין עכשיו. לארץ אלו הם מחוזות לידתה וצמיחתה של האומה היהודית. ממשלת הקורונה עושה רושם שהיא עושה הכל, אבל לא מתעסקת באמת בקורונה. חצי שנה לתוך הקורונה, וממשלת ישראל ממשיכה להתרשל. אז מי כן מנסה להתמודד עם המשבר? שימו לב להצלפות של נפתלי בנט מהאופוזיציה. כשר ביטחון ניסה להציע הצעות, הוא זז מהאופוזיציה, מגיש תוכניות לממשלה להתמודד עם המשבר. ושר הבריאות החדש, הוא מנסה לשכנע את השרים שהמצב השתנה והתחלואה עולה. הם בשלב הזה לא באמת מקבלים את ההמלצות שלו. ביקשתי מן השרים לא רק לומר מה לא, אלא להציע גם מה כן. אז מה אנחנו רואים כאן? היעדר מדיניות, או יותר נכון, מדיניות מבולבלת שמשתנה בקצב מהיר, אין אפשרות לעקוב מה באמת רוצה לעשות הממשלה. הבטחתם טיפול בקורונה, הבטחתם ביטחון כלכלי, הבטחתם שלום בית, הבטחתם לקיים הבטחות, אז הבטחתם.